בסייעתא דשמיא, אנחנו נמצאים בעיצומם של ימי בין המצרים. היום א' באב, יום הילולת אהרון הכהן. אולי שאפשר גם כן לקשר את זה ליום הזה, כמו שנראה בעזרת השם יתברך. הפרשת שבוע הקרובה שנקרא פרשת דברים, הפטרת חזון. חזון ישעיהו בן אמוץ, כתוב בספרים הקדושים על הפטרה הזאת, על השבת הזאת כתוב דברים גדולים מאוד מאוד. שאתם יכולים לזכות בזה למעלות גדולות, כתוב בשם רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, שאפשר לראות את בית המקדש, שם בסלם ירושין, שאפשר לראות דברים גדולים מאוד מאוד. אז אנחנו נבוא ונתבונן בעזרת השם יתברך, בהכנה הזאת, בימים האלו שבין המצרים, נראה מה זה מדבר אלינו, איך מתאבלים בצורה נכונה על בית המקדש, מה הכוונה להתאבל על בית המקדש. אז אנחנו ראשית כל נתבונן על ה-21 ימים האלו, על פי מה שכתוב בליקוטי מוהר"ן, בתורה פ"ה, בחלק שני, רבי נחמן רבנו מדבר איתנו שם, ששלושת השבועות זה 21 יום כידוע, שזה כנגד הביצה, וגם כנגד אילן לוז, שהוא גם כן 21 יום. שרבי נחמן רבנו אומר לנו, שלכן נוהגים לאכול ביצה בסעודה מפסקת, בתשעה באב, כי הביצה היא נגמרת ל-21 יום, וגם כן, הלוז הוא גם כן 21 יום, זה מרמז על תחיית המתים, מרמז על נחמה וכו'. באמת הדברים פה צריכים ביור, למה? כי אם אנחנו מדברים כעת על ערב תשעה באב, שאוכלים שם את הביצה, הרי אנחנו נמצאים בשיא האבלות. אנחנו נכנסים לממש ערב האבלות, היום שהכי הכי הרבה מסמל את כל החורבן, מה שדיברנו על כל המצרים, על כל הזמנים שבין המצרים זה רק עוד לפני. תשעה באב זה הכי הכי השיא. שבין המצרים. אז ראשית כל, מה הסיבה שרבינו אומר לנו, בעצם שהביצה היא כנגד האילן לוז, שהוא בעצם שמרמז לתחיית המתים. על אדרבה, אנחנו נמצאים עדיין בזמן האבלות, בשיא האבלות. שאלה הזאת שואל רבי נתן בהלכות ביצים, בהלכות הלכות הלכות ביצים, הלכה ה', מסביר בטוב טעם, מוסי נסביר את זה, וניקח את זה לעובדה ולמעשה אלינו. רבי נתן מסביר שבעניין הזה של הביצה, שאמרנו שזה מרמז על, מצד אחד על אבלות, מצד אחד גם כן מרמז על נחמה. צריך להבין איך מסתדר אחד מהשני. מסביר לנו רבי נתן, שכל הדבר הזה מדבר על כל אחד ואחד מאיתנו. שכל אחד ואחד מאיתנו יש להם ימי טוב, ויש לו גם כן ימים שהם קשים, שעוברים על כל אחד ואחד. יש לנו איסורים, קשיים, אסתר, אור השם, אסתר את יד השם, אסתר התורה הקדושה, וכן על זה הדרך. ועיקר עיקרים, הצער הגדול ביותר, שאנחנו רחוקים מהקדוש ברוך הוא, בגלות הזאת מאבינו שבשמיים. זה הדבר הגדול ביותר, כלומר הצער הגדול ביותר. אבל, למרות שיש לנו את הצער הזה, אסור לנו להישאר בתוך היגון וההנחה, אנחנו חייבים לקום לימי שמחה. כמו שאנחנו רואים מפורש, שירמיהו הנביא, מצד אחד, במגילת איכה, מספר את כל הצרות, אני הגבר, אני וכו', צועק את כל הצרות מה שעבר על עם ישראל, אותי נהג, ואלי חושך, הסביאני במרורים וכו'. ואז מה אנחנו רואים? באומר עבד נצחי, אולי נגיד שחף שלום עם ישראל נאבד חלילה. זאת אשיב אל ליבי, על כן אוכיל, חסדי אדוני כי לא תמנו, כי לא אוכלו רחמיו. מה הפירוש? אומרנו, ירמיהו הנביא, למרות כל הצער וכל האיסורים שעברו על עם ישראל ועוברים, אפילו אחי אני יודע, שבסופו של דבר זה יתהפך לטובה, כמו שאמרנו, לא תשיב אל ליבי, על כן אוכיל חסדי השם כי לא תמנו, כי לא אוכל רחמיו, אז חסדים לא ייגמרו. וזה אדם צריך ללמד את עצמו בכל יום ובכל זמן. גם באיסורים וגם במעברים הקשים שיש לו, אסור לו לשקוע בתוך היגון, הוא צריך תמיד לדעת שמהיגון הוא יצא לשמחה בסופו של דבר. יש לי תקווה, השם ברוך לא עזב אותנו, כי לא יטוש השם את עמו, במקום להיכנס לכל מיני צער וכל מיני עצבויות וכל מיני תחזיות קודרות שאולי אנחנו לא נצא מזה ואולי אנחנו בעצם חס ושלום נמצאים באבדון חלילה. חס ושלום, כל זה מחשבות של ייאוש שאסורות להתקיים, וזה בעצם נקרא להישאר ביגון כל הזמן. אדם צריך תמיד כל הזמן להגיד, זאת אשיב אל ליבי, על כן אוכיל, הכוונה אני מתגעגע לבורא עולם, חסדי אדוני כי לא תמנו כי לא אוכל רחמיו, כי בעצם זה העניין של הצדיקים. צדיקים תחילתם איסורים וסובם שלווה. על פי זה אנחנו נוכל להבין דבר גדול מאוד מאוד, ששואלים הספרים הקדושים.
אנחנו שלושה שבועות, שזה בעצם שלושה שבועות שבין המצרים, אנחנו מתאבלים, אומרים כל יום תיקון חצות, ומוסיפים עוד צער, געגועים לבית המקדש. בסופו של דבר שאנחנו מגיעים ליום שהוא הכי הכי מסמל את האבלות, במקום שביום הזה אנחנו נעשה הכי הרבה את האבלות, אנחנו ניכנס לצער וליגון וכו' וכו', ולא ננחם את עצמנו, ולכאורה גם אחרי תשעה באב אנחנו נמשיך עוד, לא. מה קורה איתנו תשעה באב? בצהריים תשעה באב קמים על הארץ, יושבים, מנחמים את עצמנו, במנחה אנחנו קוראים אפילו חלק של נחמו נחמו עמי, יוצאים לשבעה דנחמתה, כלומר שבעה שבועות של נחמה, לכאורה הדבר הזה לא תוהם מה שקורה באבלות רגילה. אבלות רגילה, שאדם קורא לו לא עלינו, מה קורה? בתחילה נפטר המת, לאחר מכן הוא מתחיל להתאבל, יש לו את השבעה ימים, 30 יום, שנה, וכן על זה הדרך. פה אנחנו רואים בדיוק הפוך. כל האבלות שאנחנו מתאבלים זה שלושה שבועות לפני, מגיעים ליום שהכי הכי שיהיה האבלות, קמים, שמחים, והכל טוב. צריך להבין את זה. אבל נתן מסביר את זה קודם כל לעניין העבודה האישית של כל אחד ואחד. בעניין העבודה של כל אחד ואחד, מה שעובר על האדם, איסורים וקשיים, אסור לו להישאר בתוך היגון והנחה. הוא צריך לחזור על הדבר הזה, מה שכתוב בירמיהו, באיכה, זאת השיב אל ליבי, על כן אוכיל, לשון החלה לקדוש ברוך הוא, חסדי אדוני כי לא תמנו, כי לא אוכלו רחמיו. חסדים של בורא עולם לא נגמרים. אסור לאדם לשקוע בתוך היגון. מסביר לנו רבי נתן, שזה מה שמרמז בעניין הלוז והביצה שרבינו הקדוש אמר לנו. כי בכל דבר יש בו רמז גדול להתקרב לבורא עולם. כל דבר בעצם יש לו סימן ומסר מסוים. וגם כן פה. למה דווקא אותם הלוז שמסמל תחילת המתים והביצה הם נגמרים בעצם דווקא ב-21 יום? ולהגיד לנו על כל עניין של האבלות שבין המצרים, שאיך אפשר לאדם שיגיע לתוך הנחמה דווקא שמקדים לפני זה, עובר עליו צער, ובעצם יש לו קושי, כמו שכתוב בנביא בישעיהו, סיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה, כן, כתוב, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, כלומר, מתחילת אבלות, לאחר מכן הוא זוכה ורואה בשמחה. וזה העניין גם שמדבר אלינו. וזה גם כן ההבדל בין ביצה טהורה לבין ביצה שאינה טהורה. מה הפירוש? ביצה טהורה, כתוב בגמרא, נמצא כלל הלכה, שכאשר אדם נמצא והוא לא מכיר את הצייד, הוא לא יודע האם לדעת אם זה בא מאוף טהור או זה בא מאוף לא טהור, אז הסמל של זה לדעת, אם זו ביצה שמצד אחד הצד שלה עגול, הצד שני הצד שלה שפיץ, כמו שאנחנו מכירים בביצים רגילות, שקורא של תרנגולות, מה שאנחנו מכירים, אז זה בעצם ביצה עם סימן טהרה. אם זה ביצה ששני הצדדים שלה עגולים כמו כדור, זה סימן שהביצה הזאת היא לא מאוף טהור. אם זה ביצה ששני הצדדים של השפיצים, חד, שני ראשי אחדים, זה גם כן מסמל על סימן של תומה, זה לא הופתה. וזה מה שמלמד אותנו רבי נתן. ישנם אנשים שהם לא קמים לנחמה. הם כל הזמן נמצאים ושוקעים בתוך היגון, נמצאים בתוך הצער, ולא קמים להאמין שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו ויציל אותנו. אותם אנשים מרמז לנו שבעצם הם נמצאים בימי, כלומר, הם לא בדרך טהרה, כי דרך טהרה היא בעצם להאמין, שבשבוע של דבר אנחנו נצא לנחמה. ומה הסימן? ראשו אחד קד וראשו אחד חד זה מדויק מרמז. קד זה עגול. עגול זה מלשון, נבוא להגיד מלשון צער, מלשון אבלות. חד זה מלשון שמחה. בגמרא, חד זה מלשון, כתוב חדי רבי שמעון. חד זה בעצם מלשון שמחה. חדי, מה אומרת לנו שבה רמי זה חד, זה שמחה. בעצם, אם יש לו צד אחד, שפיץ, זה בעצם מרמז על עניין של שמחה. כאשר אדם מתנהג בצורה הזאת, שמצד אחד יש לו טעמים שקשה לו, יש לו טעמים שעובר עליו, ובסופו של דבר הוא מרמז לעצמו ואומר, אני אגיע לימים שבהם אני אגיע לנחמה, הוא מנחם את עצמו, יודע שבסופו של דבר יש תקווה טובה לכל דבר, והוא לא נופל לתוך הייאוש, לתוך היגון, אחד כזה, זה מסמל על סימן טהרה. אבל אם אחד, שהוא בעצם שני הצדדים שלו, עגול. הוא אומר, לא, אי אפשר לצאת, אי אפשר לקום מזה. הוא נמצא בצער, בעצבות כל הזמן, שוקע בתוך היגון. זה לא סימן של טהרה. סימן של טהרה זה דווקא אדם שיודע לקום לנחמה. יודע בסופו של דבר, יש לי נחמה, יש לי תקווה, הקדוש ברוך הוא איתנו, השם ברוך לא יעזוב אותנו. חסדי אדוני כאילו תמנו, כאילו אוכלו רחמה, והשם ברוך נמצא איתנו. זה בעצם מה שאדם צריך להכניס לתוך ליבו.
מצד שני, ישנם אנשים שהם כל הזמן רק הוללות ושמחה, משמחה אל שמחה, משמחה אל שמחה, כל הזמן מחפשים שמחה. זה גם לא מרמז סימן של טהרה. למה? כי זה גם מרמז על פורקן, כי כל אחד ואחד עובר עליו קשיים. אדרבה, אחד כזה, שיש לו צד אחד של קושי וצד אחד של שמחה, זה מרמז העניין של טהרה, כי הוא בעצם הוא מאמין, יש לו אמונה בקדוש ברוך הוא. הוא יודע שבוודאי הקדוש ברוך הוא יקים אותו ויוציא אותו. וזה בעצם הדבר שאדם צריך לנחם את עצמו. שוודאי יהיה לנו גאולה, ודאי השם בך יגאל אותנו, ודאי השם בך אוהב אותנו, ודאי כי לא ייטוש השם את עמו, השם בך לא ייטוש אותנו והוא איתנו. אז קודם כל שאנחנו מדברים על עניין של אבלות על בית המקדש, האבלות הנכונה על בית המקדש עם כיסופים וגעגועים שבורא עולם איתנו, בורא עולם אצלנו, בורא עולם לא יעזוב אותנו. בשונה מאדם שהוא נפטר, אדם שהוא מתאבל על נפטר מסוים, מה קורה? נפטר, נגמר הסיפור, אין איזה ציפייה, נכון, מחכים לתחיית המתים, אבל אין ציפייה שהוא בעצם יבוא ויחזור כעת, או יבוא פתאום, יופיע, ויהיה חי. זהו, נגמר, היה ולא, לא, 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 היה ולא חוזר. בתחיית המתים הוא יחזור, אבל עדיין עכשיו, בחיים שלנו, הוא כביכול לא חוזר. זה לא אותו דבר שבית המקדש. בית המקדש, בית המקדש בעצם קיים. בית המקדש שנבח רוצה שאנחנו נחשוף ונתגעגע אליו. שהוא ישוב אלינו ויבנה אצלנו כבר היום. כבר הכל ברוך הוא ישוב ויבנה אותה. זה ההסתכלות הנכונה שאדם מסתכל בעניין של האבלות. שהוא יודע בסופו של דבר שיש נחמה. וזה עניין גדול מאוד מאוד, מה שאנחנו יודעים. הוזכר בשולחן ערוך בסימן קופנון ב' וגם תקופנון ת' בשולחן ערוך, הוזכר שיום תשעה באב נקרא מועד, נקרא יום שמח, כתוב. ולכן לא אומרים תחנון לא ביום מנחה של ערב תשעה באב, שאז אנחנו אוכלים סעודה מפסקת ויושבים על הארץ, לא אומרים תחנון, גם לא אומרים תחנון בתשעה באב בעצמו, למרות שאנחנו אומרים את כל הקינות וכל זה, אבל בתפילה לא אומרים תחנון. למה? כיוון שיום תשעה באב נקרא מועד, כמו שכתוב בנביא, באיכה, קרא עליי מועד. הדבר הזה, הפלא ופלא, איך אפשר לבוא ולהגיד על תשעה באב, שתשעה באב נקרא מועד? הרי ביום תשעה באב אנחנו מסמלים בו את היום שבו נחרב בית המקדש, חורבן בית המקדש. צער גדול מאוד מאוד בעולמות, צער גדול מאוד מאוד, אין בכלל. אין בכלל בכלל הסתכלות והבנה. איך אפשר לא להגיד? איך אמר החכם מכל האדם שלמה המלך ולשמחה, מה זה עושה? איך אפשר לשמוע? אנחנו נביא רעיון יפה מאוד מאוד, שהביא אותו ראש ישיבת תלז. ראש ישיבת תלז קראו לו רבי אברהם יצחק בלוך. הוא היה סמוך לשואה, הוא נהרג בתחילת השואה. הוא היה צדיק עצום. הוא הביא פירוש נפלא בכלל לכל המילה הזאת מועד. מה זה נקרא מועד? אנחנו אומרים מועד. מועדים לשמחה, חגים ומועדים לשמחה. כל הדברים האלה, מה זה נקרא מועדים? מסביר שמועד מלשון הפסוק, מה שכתוב, ונועדתי לך שם. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, שהוא התוועד איתו מעל הכפורת. מועד מלשון התוועדות להתוועד. כלומר, שני אנשים אוהבים, מתוועדים יחתיו. התוועדות בעצם זה לשון של שמחה. והתכלית הגדול ביותר, הוא בעצם להתוועד עם הקדוש ברוך הוא. זה התכלית. לכן השם ברוך נתן לנו שבתות, ימים טובים, שבהם אנחנו יותר פנויים, ויותר פחות תרודים מכל העולם הזה, מכל המעברים שקורה לנו, מכל הצער, מכל המאורעות בשבוע, ששת ימים תעבוד. ביום השביעי שבת להשם, לא ייתנו שבתות בימים טובים לישראל, אלא כדי שיעסקו בהם בתורה. אז אם ככה, שבת ומועד, מועד פירוש יום שאני מתוועד עם הקדוש ברוך הוא. יש לי בעצם פגישה אישית עם הקדוש ברוך הוא, מתאחד איתו. עכשיו, יש התוועדות של שמחה, ויש התוועדות של תוקף הדין. תוקף הדין, זה בעצם היה ביום תשעה באב, שבו גם כן הקדוש ברוך הוא קרא לנו, קרא לנו לסדר, בואו בניי, בניי יקרים, אתם נהגתם לא כהוגן ולא כשורה, אני צריך להתוועד איתכם, להסביר לכם, והעניש אותנו הקדוש ברוך הוא, והחריב לנו בית המקדש, וכו'. ואז מה עשו עם ישראל? הבינו והכירו שאכן בורא עולם בעצם התוועד איתם, ובורא עולם בעצם אומר להם שרוצה לשוב אליהם, אבל מה לעשות? עוונותיכם יתו אלה. ואז עם ישראל, אכן, עשו תשובה באותם זמנים. מה הוכחה? תסביר. הגמרא אומרת לנו, שכשהאויבים, כלומר, שונאי ישראל, נכנסו לבית המקדש כדי להחריב אותו ביום תשעה באב, ראו מחזה מאוד מעניין. נכנסו לקודש הקודשים, וראו את הקרובים, שהקרובים מעורים זה בזה. כלומר, כמו מחובקים אחד עם השני. ושם כתוב שם שהם זלזלו בזה וכו'. אבל ההסתכלות צריך לבוא להבין. אנחנו יודעים
שהקרובים של תוך קודש הקודשים מסמלים את המצב הרוחני של עם ישראל. כלומר, כאשר עם ישראל עושים רצונו של מקום, אז הקרובים הם פניהם איש אל אחיו. כלומר, הם מחוברים אחד אל השני. זה בעצם מרמז, כעת יש שיא הייחוד, יש בעצם התקרבות, עם ישראל בעצם קרובים לאבינו שבשמיים, גם הקרובים מסמלים על כך. כאשר הקרובים פניהם לבית, כלומר, הפנים לכיוון, בעצם צד שני, כל אחד, הם מפנים גב אחד על השני, זה אומר שעם ישראל לא עושים רצונו של מקום. עכשיו לכאורה, בזמן חורבן בית המקדש, אנחנו הגענו למצב שעם ישראל הכי היו בשיא המרחק מאת הקדוש ברוך הוא, היו מרחק עצום מאת הקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות שדווקא בזמן הזה, שאנחנו הכי הכי רחוקים, השונאים, האויבים נכנסים, והם רואים שהקרובים מחוברים אחד על השני? איך יכול להיות? והתשובה לכך, עם ישראל יצאו לגלות. ירמיהו הנביא ראה אותם בוכים ומתאבלים ובצער, כאשר הם נמצאים שלשלאות של ברזל עם נבוזרדן שבדרך לבבל. אמר להם, בניי היקרים, אם הייתם בוכים קודם, לא הייתם צריכים לבכות עכשיו. אבל עכשיו כבר, הקדוש ברוך הוא כבר הכריז לנו בית המקדש. ומה הפירוש בזה? עם ישראל עשו תשובה. עם ישראל בזמן החורבן הבינו, אמנם הבינו מאוחר, אבל הבינו. הבינו שהקדוש ברוך הוא רוצה להתוועד איתם. הבינו שהשם ברוך רוצה שהם יחזרו בתשובה. נתן להם מכה קשה, הם עשו תשובה. מה כעת עם ישראל עושים רצונו של מקום או לא עושים? עושים רצונו של מקום. וזה העיקר העיקרים. ההתוועדות, בעצם להתוועד עם בורא עולם, או שזה יכול להיות מתוך שמחה, בימי שמחה כמו בעצם במועדים, או לפעמים התוועדות מתוך תשובה, שעם ישראל בעצם מתוועדים ומתחברים לקדוש ברוך הוא. וזה הסיבה שתשעה באב נקרא מועד. תשעה באב נקרא מועד כי כעת אנחנו בעצם הכרנו בהשגחתו של הקדוש ברוך הוא. הכרנו באלוקותו של בורא עולם. זה בעצם נקרא התוועדות. ומה נעים הדברים למי שאמרם, שזה ראש ישיבת טלז, סופר עליו דברים שהוא נהרג בשואה במוות אכזרי מאוד. היה יום לפני שהוא נרצח עם כל התלמידי הישיבה שלו, נכנסו הגרמנים עם אח שמם וזכרם, נכנסו לישיבה ונתנו לכולם מכות קשיות ועינויים קשים מאוד מאוד, הציירו אותם בצער קשה, באופן שקשה לתאר. עד כדי כך התפלשו באפר ובבוץ, בצער גדול מאוד מאוד. והיה שם הרב, ראש ישיבת טלז, נכנס לצריף שלו, ואז הוא בעצם אמר, הרימתי ידו לשמיים ובונו של עולם, הרי אתה גדול ומעשיך הגדולים. הוא מרוב עייפות וצער ומכות שהוא קיבל, לא יכול ללמוד. הוא ביקש מהבת שלו, שתקרא לפניו רמב״ם בהלכות קידוש השם. כלומר, אדם שמחר הולך למסור את נשמתו, הוא יודע שזה עניין של זמן, שעוד מעט יבואו הרשעים ויהרגו אותם. הוא רוצה לקרוא רמב״ם בהלכות קידוש השם, לבוא ולדעת לקדש את שם השם יתברך. ואכן, ביום ג', יום שלישי בשבוע, בקו בתמוז, הגיעו הרשעים בשעה 5 לפנות בוקר, ציוו על כולם לצאת לעבודה, ואז בעצם הרב, ראש ישיבת טלז, הבין טוב מאוד במה מדובר, אמר וידוי, והוא יצא מוכן וזומן לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא. ואז הוא צעק, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וזה בעצם נקרא התוועדות מתוך תוקף הדין. התוועד והתחבר עם הקדוש ברוך הוא. נדבק בו רוחה ברוחה. וזה העיקר העיקרים שזה המטרה. אז מה שאמרנו? יש לנו התוועדות מתוך שמחה, ויש התוועדות מתוך כביכול קושי וצער, שזה בעצם היום הזה. עכשיו מובן, למה בעצם תשעה באב נקרא מועד? עכשיו גם כן, אבא נבין עוד יותר. כתוב בגמרא, במסכת מכות בדף כ"ג, כל המבזה את המעדות, כאילו עובד עבודה זרה. צריך לבוא להבין מה הקשר. למה אדם שמבזה את המועד, פירוש הדברים, שאדם למשל דוגמה הולך עם בגדי חול בחגים, או שאדם בעצם עושה עבודות חול, מזלזל בקדושה של המועד, השם ישמור ברכם, כאילו עובד עבודה זרה. טוב, נגיד שהוא לא בסדר, שהוא עבר ולא מכבד את החג, יש לך חג וכו', מה העניין שכאילו עובד עבודה זרה? זה קשה להבין. המהר"ל מפראג בחידושי אגדות על הגמרא הזאת במכות כ"ג, הוא מסביר דבר נפלא. הוא אומר, מה זה העניין של המועד? המועד, מטרה שלו שאנחנו נחגוג להשם יתברך, אנחנו נעבוד אותו בעבודה שלמה. וכמו שאמרנו, מועד מלשון ונועדתי לך שם. בעצם שאדם מתחבר ומתוועד ומתחבר עם הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו קוראים למועד מועד ולא קוראים לו בשם של התורה הרגל? למה? המטרה העיקרית הוא בעצם שאנחנו רוצים, השם ברוך רוצה שיהיה לנו התוועדות והתחברות איתו, זה העיקר. ואדם שהוא מזלזל במועד הזה, בעצם מה הוא אומר? אני לא רוצה להתחברות עם הקדוש ברוך הוא חלילה. לכן, בעצם זה כאילו עובד עבודה זרה.
הגמרא עומד מסכת בבא בתרא, דף נ"ד, כשהעם ישראל היו עולים לרגל, היו מגביעים להם את הפרוכת, כלומר, חושפים בפניהם את קודש הקודשים, ואמר להם, אמרו להם, ראו חיברתכם לפניי, כלומר, תראו את הקרובים, זה בעצם העניין. כי מה זה עלייה לרגל? עלייה לרגל זה נקרא מועד, בואו תראו את החיבה שלכם, איך אני בעצם רוצה להתוועד ולהתחבר אליכם. ולכן, אדם שהוא בעצם מבזה את המועדות, הוא בעצם מראה שהוא לא רוצה התחברות עם הקדוש ברוך הוא, אחד כזה, ועלינו נקרא עובד עבודה זרה. זה בעצם העניין. עכשיו מובן טוב מאוד מה שבאנו ואמרנו. למה בעצם חג תשעה באב, תשעה באב, או חג תשעה באב שיהיה בראש שמר השנה, למה תשעה באב נקרא מועד? משום שבו אנחנו מתוועדים עם הקדוש ברוך הוא מתוך הכרה ברורה, לבוא להבין טוב בעולם, אתה אל אמונה ועינה ואל צדיק וישר הוא. אתה צדיק וישר. זאת ההסתכלות הנכונה שאנחנו צריכים להסתכל על הימים האלה. ההסתכלות הוא בצורה כזאת שכי לא ייטוש השם את עמו. בורא עולם, אתה רוצה להתחבר אלינו, ואנחנו רוצים להתחבר אליך. איך אנחנו מסיימים את האיכה? השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. איך אנחנו אומרים? כי מאוס, מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. בורא עולם, אנחנו רוצים לשוב אליך. זה עיקר העיקרים, עניין של תשעה באב. עניין של תשעה באב זה בעצם התחברות לקדוש ברוך הוא. האבלות שאנחנו מתאבלים בימים האלו, זה אבלות מתוך כיסופים וגעגועים, שאנחנו כוספים ומתגעגעים לשם יתברך, אנחנו רוצים לשוב אל השם יתברך, אנחנו רוצים להתחבר אל הקדוש ברוך הוא, זה העיקר העיקרים. לכן כתוב, כל המתאבל אל ירושלים זוכה, לא יזכה, כעת הוא זוכה ורואה בשמחתה. כעת הוא בעצם, הוא זוכה בזה שהוא מתוועד עם הקדוש ברוך הוא, זוכה כעת, רואה את הנחמה, רואה את ההתחברות, בעצם ההתאבלות פה זה לא התאבלות על דבר שהיה ואיננו, זה התאבלות של געגועים וכיסופים לקדוש ברוך הוא. אז זה בעצם העניין, ההסתכלות הנכונה על האבלות שאנחנו מתאבלים בימים האלו. אנחנו השבת הזאת הקרובה, אנחנו נקרא פרשת דברים, וההפטרה שלה זה חזון. כתוב בשולחן ערוך, באורח חיים, בסימן תף כ"ח, שלעולם תשעה באב יוצא לפני פרשת ואת חנן. הסיבה לכך כותב הביאור הלכה, משום שתמיד רוצים שיקראו עזרא הסופר שהוא תיקן את הפרשיות, הוא בעצם סידר את סדר הפרשיות, רצה שיקראו תמיד את יום את דברים לפני תשעה באב. המטרה כדי שאנחנו בעצם נבוא ונתחבר אחד לשני. מה הפירוש? מה הקשר בין דברים לבין תשעה באב? למה תמיד צריך להקפיד שפרשת דברים איך הוא נקרא לפני תשעה באב? אז נסביר. אנחנו בפרשה שלנו, פרשת דברים, אנחנו קוראים את מה שמשה רבינו מספר, אלה הדברים אשר דיבר משה וכולי כל הדברים. ואז אחד מהדברים שמשה רבינו מספר ואומר, איכה אשא לבדי תורככם, מסעכם וריבכם. מה הפירוש בדברים האלו? איכה אשא לבדי? פשט הדברים. איך אני אקח על עצמי, אומר משה רבינו, את כל הטרחה שאתם מטריחים אותי, את כל המסע שלכם ואת כל הריבים שלכם. מה הפירוש? את כל הריבים שלכם. מה, משה רבינו צריך לקחת את זה לגב שלו? נסביר. המדרש, מדרש איכה, בהקדמה, באות י' הוא כותב כך. אילו עם ישראל היו זוכים, היו קוראים בתורה איכה אשא לבדי. כלומר, היינו קוראים את הפסקה הזו. ועכשיו, שלא זכינו, הרי אנחנו צריכים לשבת על הארץ ולומר, איכה ישבה בדד. מה הפירוש? מה הקשר בין המילים האלו, שאם היינו קוראים איכה אשא לבדי תורככם ומסע לכם, אנחנו לא קוראים, אנחנו קוראים. כל שנה אנחנו קוראים. שנים אגבי שנים אנחנו כבר קוראים, איכה אשא לבדי תורככם ומסע לכם וריבכם. אז מה המדרש אומר? אילו הייתם קוראים איכה אשא לבדי תורככם ומסעכם וריבכם, לא הייתם צריכים לשבת על הארץ ולבכות ולומר איכה ישבה בדד, צריך לבוא להסביר. איך אפשר? אז הנה, הבטחנו היום יום ההילולה של אהרון הכהן, אז אמרנו שאנחנו נדבר על אהרון הכהן, וזה קשור אחד לשני. התורה הקדושה מספרת לנו שכאשר אהרון הכהן נפטר, כתוב ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. למה כל בית ישראל? רש"י הקדוש כותב לנו במקום. משום שהיה אהרון הכהן אוהב שלום ורודף שלום, הוא מטיל אהבה בין בעלי מריבה ובין איש לאשתו. אהרון הכהן, זה היה התפקיד שלו, הולך, כמו שמוזכר בעבוד רבי נתן, איך שהיה הולך, והיה אומר לו, תשמע, פלוני כל כך רוצה לעשות איתך שלום, ופלוני כל כך רצה, והוא מתבייש ממך, ואז היה אומר לשני, וכן על זה הדרך, תמיד היה עושה שלום בין איש לאישה, בין חבר לחבר, היה עושה שלום בין עם ישראל. ומשה רבנו, כאשר אהרון הכהן נפטר, אומר, איכה אשא לבדי תורככם מסע קודם. המדרש אומר לנו, אם הייתם זוכים לקרוא, איכה אשא לבדי תורככם מסעכם וריבכם,
לא הייתם צריכים לשבת על הארץ ולא מעריכה ישבה בדד. שאלנו שאלה מה הקשר, אנחנו כל שנה קוראים את היחס לבדי, ניסה לבדי תוככם וצלחם ורבכם. והפירוש בזה, אומר לנו המדרש, אם הייתם קוראים ומכניסים לתוך הלב, לא רק קוראים בקריאה ולחוץ, מכניסים אל הלב טוב טוב, איך עשה לבדי תוככם ועשהכם ורבכם, כלומר לא בעצם שיהיה מריבות בין עם ישראל, שיהיה שלום בין עם ישראל, שיהיה אהבה בין עם ישראל, לא הייתם צריכים לשבת על הארץ ולבכות איך ישבה בדעת, כיוון שבתי מקדש נחרבו בגלל בין אדם לחברו, בגלל לשון הרע, בגלל שנאת חינם, ואפילו בית הראשון שכתוב בו בגמרא במסכת יומא בדף ט עמוד שני, שהוא נחרב בגלל שלושת העבירות החמורות, אבל גם הוא, השורש שלו, כך כתוב בגמרא במסכת שבת, נחרב בגלל לשון הרע. כך כתוב בגמרא, הגמרא מספרת סיפור, שהוא ידוע מה שהוזכר בשמואל ב' פרק ט', שמוזכר שדוד המלך הזמין את מפיבושת, שהוא היה בן של יונתן בן שאול, הוא היה מאוכלי שולחנו, ויונתן כידוע היה אוהב את דוד המלך מאוד, והיה שם סיפור שדוד המלך היה מלחמה עם אבשלום, ואז אבשלום, ואז מפיבושת, שזה היה בן של יונתן, התעכב. היה למפיבושת עבד בשמו ציווה, זה השם שלו, ציווה. הוא אותו ציווה, הוא בא וסיפר לשון הרע לדוד המלך. הוא אומר שמפיבושת נמצא באבלות, לא מסתפר, לא גוזס ציפורניים, כי הוא בעצם אמר, היום ישיבו לי את ממלכת אבי. בעצם, סוג של מרידה במלכות. דוד המלך הוא מלך, נמלך, נמשך, ואין שום עוררים על המלוכה שלו. בא בן אדם, שהוא כביכול מזרע המלוכה אחרת, ממלוכה של שאול, אומר, היום ישיבו לי את ממלכת אבי. דוד המלך מאוד מאוד כעס, והוא אפילו לא שמע, לא רצה לשמוע את הצד של מפיבושת. ואז שם בעצם היה שדה שהייתה שייכת למפיבושת, ואז הוא בעצם בא ורצה לתת את השדה לציווה, ואז הוא אמר, מפיבושת, ציווה ומפיבושת יחלקו את השדה. שם כתוב שמפיבושת אמר לדוד המלך, אחרי שחזרת בשלום, כל כך הוא אהב את דוד המלך, תיקח מצידי גם כן כל השדה, תן לו את הכל. בכל אופן דוד המלך קיבל לשון הרע. אומרת הגמרא, מסכת שבת, בדף נון וו עמוד שני. אמר רב, בשעה שאמר דוד למפיבושת, אתה וציווה, תחלקו את השדה. כלומר שהוא בא וקיבל את הלשון הרע הזאת, יסתה בת קול ואמרה לו, רחבעם וירבעם יחלקו את המלוכה. רחבעם שהוא מזרע מלכות בית דוד, יחלוק את המלוכה עם ירבעם, שהוא משבט אפרים, שבעצם המלוכה נחלקה לשניים, ואז התחילו עבודות זרות קשות בעולם. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, אלמלא לא קיבל דוד לשון הרע, לא נחלקה מלכות בית דוד ולא עבדו ישראל עבודה זרה ולא גלינו מארצנו. השורש של חורבן בית המקדש הראשון, בגלל שדוד המלך קיבל לשון הרע על ציווה, הדבר הזה אומנם דק שבדק, אנחנו מי אנחנו שיכולים להבין דוד המלך, קודש הקודשים, ליבי חלל בקרבי, אבל אנחנו רואים שהשורש של חורבן הבית, זה עניינים של בן אדם לחברו. זה בעצם קרה לנו להניש אותנו לדורות. עונש לדורות קיבלנו על הדבר הזה, בגלל שאנחנו לא שלמים בן אדם של החברו. וזה מה שאומר לנו המדרש. אם היינו משכילים ושומעים טוב, וקוראים ומפנימים היטב את מה שכתוב בפרשה, איך עשה לבדי תוככם ומעשהכם ורבכם, לא היינו צריכים לשבת על הארץ ולבכות ולומר איך ישבה בדד, כי היינו מתעוררים כבר בתשובה לבד. אבל בגלל שאנחנו לא שמנו לב לדברים האלו, אנחנו העברנו את הכל, ועבר לנו ועבר לנו, ועוד דיברנו על ההוא, ועוד שמענו לשון הרע על ההוא, ועוד עשינו מה שעשינו בכל עניין של אדם לחברו. אז זה בעצם העניין, שבעצם בית המקדש מלמד אותנו. ולכן הימים האלו הם ימים של תיקון גדול של בן אדם לחברו. הם ימים של תשובה, כמו שכבר אנחנו נראה, אבל הם גם כן ימים של תיקון בין אדם לחברו, שזה אנחנו צריכים להתחזק מאוד מאוד, באהבת חינם, בהרביית אהבת חינם כמה שיותר, להתחזק, להתפלל על אהבת חינם כמה שיותר, לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים שיהיה אהבת חינם בין עם ישראל, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, לכל אחד ואחד. זה הדבר שאנחנו צריכים לעשות, וזה הדבר שוודאי ישוב ויבנה לנו בית המקדש, ויהיה לנו התוועדות של הקדוש ברוך הוא, שמתברך יתוועד איתנו בקרוב. ואנחנו נתבונן בדבר הזה. אנחנו אמרנו שיש לנו 21 יום, ש-21 יום האלו זה 21 יום של בין המצרים. אבל כידוע, שאם אנחנו נסתכל על ימי בין המצרים, יש לנו 22 יום.
יש לנו כולל תשעה באב, מ-17 בתמוז, כולל תשעה באב, יש לנו 22 יום ולא 21 יום. כתוב בספרים הקדושים, כתוב בספר צבי לצדיק, של רבי צבי אלימלך מבלז'וב, שהוא היה נכד של בעל בני ססחר, הוא כותב שאותם ימים, 22 יום מכוונים, כנגד הימים שבין ראש השנה לבין שמיני עצרת, לבין שמחת תורה. זה הימים מכוונים. ובעצם אומר לנו שיש קבלה ביד הצדיקים, שהצדיקים יודעים לכוון יום כנגד יום, למשל דוגמה, יום א' באב, כנגד יום שהוא נמצא במשך הימים האלו שבין ראש השנה לבין שמיני עצרת. כל יום ויום מתקנים יום אחר. והפשט בדברים האלו, נתבונן ונראה. הגמרא מסכת בכורות בדף ח' עמוד שני, מספרת על ויכוח שהיה לרבי יהושע בן חנניה, אבי החכמים, גדול החוכמה, עם אותם חכמים שנקראים חכמי אתונה, של הגויים. הם היו חכמי אתונה, איך נאמר עליהם? חכמים, הם על ההרה. הם היו חכמים, אבל חכמים להרה. הם באו אליו ועשו כל מיני ויכוחים, הגמרא שם מספרת. אחד מהדברים שהם באו והראו לו, הם באו והביאו לו שני ביצים. אמרו לו, תגיד לנו רבנו, רבי יהושע בן חנניה, איזו ביצה נמצאת מתרנגולת לבנה, ואיזו ביצה מתרנגולת שחורה, תגיד לנו. אי אפשר לראות, שתיהם באותו צבע, שתיהם בקליפה לבנה. אין קליפה שחורה לתרנגולת השחורה. שתיהם באותו צבע. רבי יהושע בן חנניה לא התבלבל. הלך למקרר, לא יודע איפה הוא הלך, הביא שתי גבינות. אמר להם, אתם תשיבו לי כעת איזו גבינה מעיזה לבנה ואיזו גבינה מעיזה שחורה. כמובן שהם גם לא ידעו להשיב, בכך ניצח אותם רבי יהושע בן חנניה. וכמובן שהמשכיל להבין, רוצה להבין את הוויכוח של רבי יהושע בן חנניה, גדול החכמים, אבי החוכמה, נתווכח עם אותם חכמי אתונה, שבכלל עכשיו לפי השאלות שנראה פה נראים טיפשים לגמרי. מה הם באים פה עם שתי ביצים, או משיב להם שתי גבינות? מה הרעיון של כל הדו-שיח שהולך ביניהם פה? צריך להבין מה עומק הדברים. מסביר המהרש"א הקדוש על הגמרא הזאת במסכת ברכות בדף ח' עמוד שני, שאותם חכמי אתונה לא סתם היו חכמים, חכמים הם על ההרה. הם באו ואמרו, אתם עם ישראל, יש לכם שתי מערכות של ימים, מערכת ימים אחת שהיא מיום 17 בתמוז ותשעה באב, שזה מורכב מ-21 יום. מערכת שנייה זה מיום ראש השנה ועד יום הושענא רבה, שזה 21 יום. וכמו הימים שבין 17 בתמוז לבין תשעה באב, אין בהם שום דבר, זה ימים של התרחקות כביכול חס ושלום מהקדוש, שהקדוש ברוך הוא מתרחק מאיתנו ועזב אותנו, וכביכול בורא עולם נטש אותנו והחריב לנו בית המקדש. ככה הימים שבין ראש השנה ובין הושענא רבה, חס ושלום, גם הם ימים שהם כלום, חס ושלום, ככה הם אמרו, אותם רשעים אפרא לפומיו. השיב להם רבי יהושע בן חנניה והביא להם את שתי הגבינות, אמר להם, אתם יודעים, ביום הכיפורים אנחנו מקריבים שתי שעירים, שעיר אחד להשם ושעיר אחד לעזאזל. שתי שעירים אנחנו מקריבים, ושתיהם אנחנו בעצם מחפרים בהם. אחד הולך לעזאזל, לוקחים אותו ביד איש איתי וזורקים אותו מהצוק, ואחד נכנס לתוך קודש הקודשים לפני ולפנים. אמר להם, הרי אנחנו יודעים שכמו שהשעיר להשם מחפר, ככה שעיר לעזאזל מחפר. אמר להם, כמו שהימים האלו שבין ראש השנה להושענא רבה מחפרים, ככה הימים שבין 17 בתמוז לבין תשעה באב, שעל זה נאמר, כל רודפיה ישיגוה, כל רודפקה ישיגוה בין המצרים, מי שרודף אחרי הקדוש ברוך הוא, משיג את הקדוש ברוך הוא כעת. אפשר לבוא להתחבר לשם מדברה. הימים האלו הם ימים של קרבה לקדוש ברוך הוא. אמרו על זה דורשי רשומות על הפסוק שכתוב בשמות, אהיה אשר אהיה, ידוע שהשם אהיקה, הוא גם כן 21, בעצם זה גם בא להגיד לנו, אהיקה ואהיקה, 21 ו-21, זה שני הימים האלו, בעצם זה שתי המערכות ימים האלו, מרמזים על עניין של תשובה, מסמלים את העניין של תשובה. אז זה בעצם בא להגיד לנו. עכשיו, נסביר לגבי תשעה באב, תשעה באב, הוא כנגד יום שמיני עצרת, כמו שאמרנו מקודם. ידוע, שמיני עצרת, שמחת תורה, בכלל למה עשו אותו? הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, שאנחנו נעשה שבעה ימים, חג הסוכות, ביום השמיני זה שמיני עצרת, כדי שאנחנו נתוועד עם הקדוש ברוך הוא, נתחבר עם הקדוש ברוך הוא. הגמרא, נסכת סוכה בדף נוני עמוד שני, מביאה לנו את המשל, רבי אליעזר, רבי אלעזר אומר, משל למלך בשר ודם, שאמר לעבדיו, תעשו לי סעודה גדולה. כל העבדים. ליום האחרון, היה לו אחד אוהב, אחד קרוב ואהוב אליו, אמר לו, שמע, אני רוצה סעודה קטנטונת, כדי שאני אהנה ממנו. ואשי הקדוש מביא לנו את זה, ואומר,
אמר לנו הקדוש ברוך הוא, התעכבו עליי יום אחד, קשה עליי פרידתכם, קשה לי להיפרד ממכם. לכן תישארו איתי עוד יום אחד. כך כתוב ברש"י הקדוש. צריך לבוא להבין, מה הפירוש? מה זה קשה עליי פרידתכם? מה, השם בך נפרד מאיתנו? קשה עליי פרידתכם? ועוד, מה יעזור אם אתה אומר לי, עקבו עליי עוד יום אחד, אז מחר אתה תיפרד מאיתנו. צריך לבוא להבין, מה העניין פה? אלא מה? צריך לבוא להבין, מה זה היום הזה? היום של שמחת תורה, הוזכר בכתבי הארי הקדוש, בשער הכוונות בראש השנה בדרוש א', שכל העבודה שאנחנו עובדים בחודש תשרי, בראש השנה, בעשרת ימי תשובה, ביום הכיפורים הגדול, וכל הימים שמכינים את עצמנו, בסוכות, ימים נעלים וגבוהים, כל זה הכנה לאותו יום הגדול, לייחוד הגדול שבו יש התייחדות ביום שמיני עצרת. שזה כל זה הכנה לשמיני עצרת שבו הקדוש ברוך הוא מתייחד עם כנסת ישראל בייחודה שלים. זה כל זה הכנה. וזה נפלא ביותר. ביום האחרון שמיני עצרת, שהוא כמו שאמרנו מכוון גם כן כנגד יום תשעה באב, אחרי שכבר יש לנו את המתקת הדינים שבין 17 בתמוז לבין תשעה באב, אז בעצם בא להגיד לנו הקדוש ברוך הוא כביכול נפרד מאיתנו, אומר לנו הקדוש ברוך הוא קשה עליי פרידתכם. תסתכלו שהיום הזה כנגד היום הזה, קשה עליי פרידתכם, כאשר כעת עזבתי אתכם וכעת נחרב את המקדש, קשה עליי פרידתכם. ומה הפירוש קשה עליי פרידתכם? קשה עליי פרידה שנפרד ממכם, וגם כאשר אתם נפרדים אחד מהשני, כאשר אתם אחד מדברים על השני, ואחד מדבר על השני, אחד מדבר על השני. והכוונה עליי, כתוב בספר אהבת שלום, הכוונה עליי, גם אם זה לטובה, וגם אם זה לשם שמיים, זה בשביל הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, קשה עליי פרידתכם. הפרידה בעצם זה גם בדבר שנוגע לקדוש ברוך הוא בעצמו, גם בדבר מצווה. וזה ידוע, שהעיקר העיקרים, מה שהיצר הרע מתלבש, הוא מתלבש במצוות, ככה בין לו הקדוש כותב בליקוטי מוהר"ן, בתורה א', והעיקר התלבשות שלו במצוות זה בעניין הזה של לעשות מחלוקת, בעניין הזה של לדבר לשון הרע, פה זה מצווה, פה זה מצווה, וכן הזה הדרך, וחפשים כל מיני מצוות לבוא ולהיפרד אחד מהשני. וזה הכוונה, קשה עליי פרידתכם, אומר הקדוש ברוך הוא, קשה לי ההיפרדות שאתם נפרדים אחד מהשני, כי ברגע שאתם נפרדים אחד מהשני, גם אני נפרד ממכם. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו. וזה ידוע, מה שכתוב בספר עמק דבר, של הניסים מוולוז'ין, אומר בהקדמה שלו עמק דבר, שבזמן החורבן, עם ישראל, היה להם שנאה אחד לשני לשם שמיים. הוא בעצם אחד שלא היה הכי ישר, אחד שלא היה הכי צדיק, אמרו עליו זה צדוקי, והפיקורס, מיד התחילו לדבר עליו, אמרו עליו, והגיעו לשפיכות דמים ולשנאת חינם קשה, והכל זה היה לשם שמיים. ועל זה חרב הבית, אומר. וצריך לשאול שאלה, אבל לכאורה, הכל לשם שמיים, אנחנו עושים מחלוקת לשם שמיים. לשונו של הנציב מהוולוז'ין, זה משל לשון שלו שאומר, כי הקדוש ברוך הוא ישר ואינו סובל צדיקים כאלו. הוא לא אוהב צדיקים שהצדיקים נפרדים אחד מהשני, ואחד מדבר על השני, גם אם זה לשם שמיים, גם אם זה לכבד התורה, גם אם זה לכבוד המצוות, הוא יבוא ויחלוק, ולא, לא. השם ברוך לא אוהב צדיקים כאלו. הקדוש ברוך הוא אוהב צדיקים שהם ישרים גם בהליכות עולם. כתוב בגמרא, במסכת נידה, שאדם לפני שיורד לעולם משביעים אותו בשבועה. השבועה שמשביעים אותו אומרים לו, תהיה צדיק ואל תהיה רשע. שמעתי בשם רבי שמואל שפירא, לגדולי חסידי ברסלב, שהוא שאל, מה הפירוש של, של, של כפל השבועה? תהיה צדיק ואל תהיה רשע. תהיה צדיק, משביעים אותו תהיה צדיק. מה זה תהיה צדיק ואל תהיה רשע? אלא משביעים אותו תהיה צדיק, עם הצדקות שלך אל תתרשע כלפי אחרים. אדם יכול להיות צדיק, הוא עם הצדקות שלו יכול להתרשע, יכול לדבר לשון הרע, יכול לעשות מחלוקות, יכול וכן לזה הדרך. אומרים לו, תהיה צדיק, ואל תהיה רשע. וזה הכוונה שאמרנו מקודם. הקדוש ברוך הוא, הוא רוצה שאנחנו נהיה ישרים בדרכי השם. אנחנו קראנו פרשת שבוע שעבר, שמשה רבינו נשתכחה ממנו הלכה של פרשת גאולי כלים. ורש"י הקדוש כותב לנו את הגמרא במסכת פסחים, שכל הכועס חוכמתו מסתלקת ממנו, וכמו שרש"י מזכיר לנו, בא לכלל כעס, בא לכלל טעות. אדם יכול להגיע לידי טעויות בתורה, ואפילו לעתים לסלף את התורה, אם הוא חף שלום בעצם לצורך היום בא עם נגיעות אישיות. כמובן שאנחנו לא אומרים כלום על משה רבינו, חלילה, חס ושלום. אומרים בעצם על עצמנו. אם אדם שונא את השני לשם שמיים, הוא יכול להגיע למצב שהוא מסלף את התורה, הוא יגיד, פה זה מצווה לדבר עליו, ופה זה מצווה לעשות מחלוקות, וכן זה הדרך, אנחנו לא יודעים. כמו שרבי נתן מברסלב אמר, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו ממצוות כאלו. וזה הכוונה מה שאנחנו אמרנו, קרה על המועד,
השמיני עצרת. קרא עליי מועד, אני רואה שכבר הקדוש ברוך הוא בעצם הוא, קרא עליי מועד, הכוונה בעצם הקדים רפואה למכה. מה שבעצם הוא עשה את העניין הזה של המועד, שזה, מה זה קרא עליי מועד? לחבר את שמיני עצרת עם תשעה באב. בעצם עליי מועד, לחבר את השמיני עצרת עם תשעה באב, וזה בעצם הקשר אחד עם השני. וזה העניין, מה שאנחנו בעצם צריכים להכניס לעצמנו. שמיני עצרת הוא כידוע מרמז על עניין של הגאולה העתידה, הכתוב, הגאון מווילנה כותב את זה בפרשה שלנו, דברים א', בעצם זה מדבר על עניין של הגאולה העתידה, וזה גם כן קשור לעניין של תשעה באב, ידוע שתשעה באב, ביום הזה אנחנו קמים לנחמה, ביום הזה אנחנו קמים, וביום הזה נולד מלך המשיח. אנחנו מחכים שהוא יבוא עלינו, אולי הוא נזכה שהוא יבוא עלינו עוד לפני תשעה באב. בכל אופן, ביום הזה נולד מלך המשיח, זה יום הזה יום של נחמה, וזה העניין שאנחנו צריכים להתחזק. חובה עלינו להתחזק, העניין של האבלות האמיתית זה האבלות של געגועים, לחשוף ולהשתוקק ולהתגעגע לקדוש ברוך הוא. ולהיזהר, ולהישמר מאוד מאוד, בכל תוקף, בחז ושלום, חז ושלום, שלא יהיה לנו מצב של פרידה אחד מהשני, חז ושלום של מחלוקת אחד על השני, שזה הדבר שאנחנו הכי הכי הרבה צריכים להיזהר, הכי הרבה. ידוע מה שהגמרא מסכת בבא בתרא אמר בדף ט"ז עמוד א', למדנו את זה לפני כמה דפים בדף היומי. הגמרא אומרת לנו שהייתה צדקת פנינה, היא הייתה אישה של אלקנה, וגם חנה הייתה אשתו של אלקנה. כתוב שפנינה הייתה מציירת את חנה, והייתה מציירת אותה לשם שמיים. ומה כתוב? כתוב גם עקרה היא על ידה שבעה, ורבת בנים ומללה. הגמרא אומרת לנו שכל בן שהייתה חנה יולדת, הייתה קוברת פנינה שתי ילדים, היה לה 10 ילדים, בסופו של דבר נשאל רק 2. וכל זה בגלל בעצם שהיא הייתה מציירת את חנה. ולמרות שהצער היה לשם שמיים. אדם לפעמים חושב לשם שמיים, אני יכול לדבר על ההוא ולהגיד להוא. אין דבר כזה. גם לשם שמיים אדם נהנש. אדם נהנש גם על זה. אין לך על האדם רשות לבוא ולצייר את השני גם אם זה לשם שמיים. ראיתי דבר נפלא מאוד מאוד, שכתוב בספר דבש השדה. מה שאנחנו קוראים כל יום את פרשת העקדה. פרשת העקדה כידוע אנחנו קוראים, הקדוש ברוך הוא פונה בכבודו ובעצמו למשה רבנו, לאברהם אבינו עליו השלום, אומר לאברהם אבינו, תעקוד את הבן שלך, שחוט אותו, תחולה, תעקוד אותו. ואז לאחר מכן, כאשר השם ברוך רוצה שאברהם לא יעקוד אותו, מה הוא עושה? הוא שולח מלאך, הוא לא בא עוד פעם, הוא מתגלה עוד פעם לאברהם, בא אליו, ואמר לו, אל תשלח ידך אל הנער, ואל תעש לו מרובה. שואל בספר דבש השדה שאלה, צריך לשאול, למה כשהקדוש ברוך הוא מבקש מאברהם אבינו לעקוד את הבן שלו, אז השם ברוך פונה לאברהם, ואילו כאשר הוא בעצם אומר לו, אל תשלח לך אל הנער, זה הידי מלאך. הרי גם פה, אם זה עשית על ידי עצמך, גם פה תפנה אליו ישירות, או גם בפעם הראשונה, בעצם שאתה מצווה אותו לעקוד, שלח מלאך שיגיד לו לעקוד. והוא לומד מפה מוסר גדול מאוד מאוד, שהמוסר הזה נוקב עד התהום. כדי לצייר אדם, כדי לעקוד אדם, לבוא ולפגוע באדם אחר, רק אם יש לך התגלות מהקדוש ברוך הוא. כל עוד שאדם אין לו התגלות מפורשת מאת הקדוש ברוך הוא, שהשם ברוך אומר לו, תבוא ותפגע בשני, אין לך היתר לעשות את הדבר הזה. לכן, שבאים לעקוד, הקדוש ברוך הוא התגלה אליו. אמר לו, תעקוד את בנך. כאשר באים להגיד לו, אל תעקוד, מספיק גם כן מלאך. אבל כדי לפגוע בשני, רק אם יש לאדם היתר מהקדוש ברוך הוא. אין מושג כזה שיש לבן אדם היתר, יגיד שמן, יש לי היתר לבוא לדבר על השני, לבוא ולפגוע בשני. אין דבר כזה. אין מושג כזה. שאדם יכול לבוא ולפגוע בשני, ויגיד זה לשם שמיים וכו'. אין דבר כזה לגמרי. וזה הדבר שמלמד אותנו ורמז אותנו. בעצם העניין העיקרי, ההסתכלות האמיתית שאנחנו צריכים להסתכל, בעצם כמה שיותר להישמר בכבוד השני, להישמר ולא לדבר אחד על השני, להתחזק בתפילות אחד על השני. וזה העניין העיקרי. הגמרא אומרת במסכת ירושלמי, בתלמוד ירושלמי כתוב, במסכת יומא בירושלמי כתוב, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, לא כתוב כאילו נחרב בימיו, כמו שהרבה מצטטים. הירושלמי כותב, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, מעלה עליו, כאילו איך הריבו הוא. מה הפירוש בזה? כלומר, כאילו אנחנו, אנשים פשוטים, לקחנו טיל סקד וירינו על בית המקדש, ככה יכול להיות דבר כזה, כאילו איך הריבו הוא, איזה כתב אישום קשה נותן לנו הגמרא. אנחנו נחרב בבית המקדש, כאילו נחרב בימה בסדר, אבל כאילו החריבו, והפשט בזה כתוב, חפץ חיים מסביר את זה, שמשום שהיה האבונות שגרמו לחורבן בית המקדש, שזה שנאת חינם, וכל האבונות שגרמו לבית המקדש, אם היום היה בית המקדש, גם הוא היה נחרב, כי גם היום אנחנו עדיין מחזיקים באותם העבירות,
וזה לכן כתוב כאילו איך הריבו הוא, כי גם בית המקדש היה קיים כיום, עם העבירות שיש לנו, שלא תיקנו מספיק את העבירות שגרמו לחורבן הבית, היינו שוב פעם מחריבים את הבית, וזה הכוונה כאילו איך הריבו הוא. אנחנו כאילו איך הריבו בית המקדש. והדבר הזה מרמז לנו, ונותן לנו מוסר שנוקב על התאום, שחובה עלינו להתחזק בעניין הזה, של בן אדם לחברו. ובפרט כמו שאמרנו, להרבות באהבת ישראל, בפרט בימים האלו, להרבות בתפילות על עם ישראל, להתחזק בתפילות על עם ישראל, להתחזק בתפילות על אהבת חינם, שהיא אהבת חינם. זה העיקר העיקרים, ועל ידי כך נזכה להביא את מלך המשיח, שיבוא ויתגלה אלינו בקרוב ממש, חזקים וברוכים תהיו, ישר כוח.